איך אתה כבר כל כך חולה, ואתה כל כך בטוח שתהיה חולה, ואתה בטוח שאין תרופה, שאתה כבר לא הולך לרופא. זאת אומרת שזה שאתה לא הולך לרופא זה מעיד על גודל המחלה. או שאתה לא מוכן לשלם את המחיר של הרפואה. כמו לדוגמה, זה שאתה לא יוצא להפגין, סימן שטוב לך, או סימן שיכול להיות שכל כך רע לך, שאתה אין לך זמן ללכת להפגין. או שכל כך רע לך, שאתה חושב שגם תפגין זה לא יעזור. או שאתה לא... דווקא הוא שהולך להפגין, הוא אופטימי, אומר, וואו, אולי אני אשלם משהו. יש גם סיטואציות שאדם לא הולך לרפואה, מצד שהוא לא מוכן לשלם את העלות... איך זה קשור לחולה ובחיי? חולה למשל. נגיד שיודע שהטיפול קרוב בזה ובזה, הוא מעדיף למות ולא לצפה. והבריא כן הולך לרופא? מההיבט הזה זה לא משנה בין חולה לבריא? שלא, בריא... אתה הבנת אותי? כן. ההיבט הספציפי הזה הוא לא קשור, ההפך שלו זה לא בריא. יש את החולה שמפחד מה הרופא, מה יגלו עליו, כאילו. נכון, גם זו תשובה. אחת הסיבות שבן אדם לפעמים לא הולך לרופא, זה לא בגלל שהוא לא חולה. בגלל שהוא פשוט מפחד שהרופא יגיד לו, תקשיב, אתה חולה, אתה צריך ככה וככה. הוא אומר, עזוב, עזוב, אני בריא, הכל בסדר. לעומת, יש בן אדם שהוא, עכשיו, זאת אומרת שהוא חולה בנפשו. הוא גם חולה בבריאותו, וגם חולה בנפשו, שהוא מפחד לדעת את האמת. לעומת, יש בן אדם אחר, שהוא אומנם חולה בגופו, אבל הוא בריא בנפשו. הוא אומר, אני אלך ואני אשמע את האמת, אני רוצה לדעת מה האמת, אני מסוגל, המהות של העניין, האם אתה מסוגל לשמוע את האמת? האם אתה מסוגל לשמוע את האמת? לפעמים, ללכת לרופא, זה רק כשאתה בריא בנפשך, מסוגל לשמוע את האמת. אם אתה חולה בנפשך ואתה לא מוכן, לא רוצה, לא מוכן, לא מסוגל לשמוע את האמת, לפעמים זה נובע מתוך מחלה. מה עוד יכול להיות? בריא שלא לרופא. בגדול, שתי הטענות נאמרו. מה? בריא שלא לרופא. לא, ובריא ילך לרופא דווקא. לשמור על הבריאות שלנו. אבל אם הוא באמת בריא, למה הוא צריך ללכת לרופא? טוב, מה האמת? האמת היא שמישהו שהוא באמת בריא ב-100% הוא לא צריך ללכת לרופא. ומישהו שהוא חולה ב-100% הוא גם לא צריך ללכת לרופא, למה? כי הוא ימות בכל מקרה. אלא שהרעיון הוא שזה שאתה הולך לרופא, לפעמים זה מעיד על בריאות, זה כאילו לפעמים יש עוד סיבה לך שאתה לא הולך לרופא, כי אתה פשוט חולה מדי מכדי להגיע לרופא, הרופא נגיד צריך לבוא אליך, בוא נגיד שאתה גוסס, אז אתה לא יכול ללכת לרופא. כי אתה לא הולך לרופא לא כי אתה לא חולה, אלא פשוט אתה כבר קלה כוחך מללכת לרופא. עכשיו, מה הנמשל של כל הנושא הזה? מה הנמשל? עוד לפני שאני אביא את הנמשל, מה? אבל לתלמיד כאילו. נניח. בוא נגיד בן אדם שמחפ... בוא נניח, קודם כל ככה, נגיד שבן אדם נגיד נמצא בדיכאון. איך אפשר להגיד שזה שהוא בדיכאון זה בכלל סימן טוב? כאילו, אם אתה בדיכאון זה בכלל, נגיד בן אדם בדיכאון, וואי, איזה תקופה קשה שלי בחיים. איך בן אדם שהוא בדיכאון יכול להפוך את זה להגיד, וואי, אם אני בדיכאון, אני נמצא בתקופה הכי טובה בחיים שלי. כאילו, איך דיכאון ועצבות ותסכול וחרדות ופחדים ומה שזה לא יהיה, יכול להעיד על מצב רוח טוב ולא שעל שמחה, על מה שזה לא יהיה. נגיד בנה אומר, השבוע הייתי שמח, היה לי טוב, הייתי עצוב, היה לי רע. איך אפשר להפוך את זה? להגיד, וואלה, אם הייתי עצוב, כנראה שהיה לי שבוע מאוד טוב היום, השבוע הזה. הייתי עצוב השבוע. מה ההיגיון שיש בזה? זה קשור לקודם, כי לפעמים הבן אדם הוא כל כך לא מוכן, הוא כל כך מתכחש לדברים הרעים שבמציאות, שהוא לא נמצא בדיכאון, או בעצבות, או בחרדה, לא בגלל שאין לו אותה, אלא בגלל שהוא כל כך חרד בלהיות בחרדה, שהוא מפחד להודות שהוא בחרדה. עכשיו, הוא כל כך כאילו סובל מדיכאון, שהוא מפחד להיכנס לדיכאון, כי הוא מפחד שהוא יתאבד, נגיד. אז הוא מדחיק את זה. לעומת זאת, כשאתה מתחיל להתרפא, אחד התסמינים שלו שאתה מתחיל להתרפא, זה שאתה מוכן להיות חולה. זאת אומרת, זה שאתה מוכן לבטא גם רגשות של כעס, תסכול, פחד, מה שזה לא יהיה, זה דווקא מעיד עליה שהתרפאת, לא על השני את החולה. זאת אומרת, לפעמים בן אדם שפה הוא סתום בראש, סתום במובן שהוא רוצה להרגיש רק טוב, כי זה סתום כי הוא רוצה רק טוב. בן אדם כזה, נגיד, כל הזמן הוא מנסה לחשוב חיובי ובלה בלה בלה כל מיני, ועד רבה, אם פה הוא מתחיל להיפתח לו חשיבה, הוא פתאום נגיד מתחיל, נגיד הוא מתחיל ללמוד וזה, פתאום הוא מתחיל נגיד להיכנס לדיכאונות וחרדות וספקות ובלבולים. עכשיו הוא אומר, כן, תראה מה קרה לי, נדפקתי, אבל זה לא נכון, קודם, והוא חושב שקודם היה לו יותר טוב, זה לא נכון, קודם היה לך את הכל, זה היה מודחק. עכשיו אתה מספיק אמיץ להודות שאתה לא יודע, אתה מספיק אמיץ להודות שאתה מפחד. זאת אומרת, יש בינם בדיכאון, לפעמים צריך אומץ להיות בדיכאון, אתה כנראה מספיק בריא כדי להודות שאתה חולה. עכשיו לדוגמה, ראינו את זה? עכשיו לדוגמה נגיד, גם בינם נגיד שבא לפה, אתה יכול להגיד אני בא לפה כי אני חולה, בן אדם בא לפה נגיד כי הוא חולה, אתה יכול להגיד לא, הוא מספיק בריא לרשות לעצמו, לשדרג את עצמו. נגיד אחד בא לסוכנות רכב,
להחליף רכב. עכשיו, מה זה אומר? שהרכב שלו לא נוסע? זה אומר שיש לו רכב, יכול להיות שיש לו רכב, יכול להיות שאין לו רכב בכלל, אבל יכול להיות שיש לו רכב, רכב מאוד טוב, אבל הוא רוצה דגם יותר חדש. אם אתה רוצה דגם יותר חדש, זה לא אומר בהכרח שאתה בבעיה. לעומת זאת, יש אחד שלא בא לסוכנות רכב, אבל זה לא בגלל שיש לו את הרכב החדש, זה פשוט בגלל שאין לו תקציב ברכב החדש, בגלל שהוא מפחד, בגלל שהוא מפחד לראות מה אין לו. מה שאני בעצם מנסה לומר, שלהתמודד עם החולשות שלך, זה לא בהכרח חולשה. אפשר להגיד שזה חוזקה, זאת אומרת, אם אתה אומר, אני רוצה לטפל בבעיות שלי, במרכאות, לפעמים זה דווקא מבטא, מבטא סוג של אומץ וכו' וכו'. כי בראש יש אנשים שחושבים, נגיד שאני אגיע לפה, זה רק אם אתה חולה, רק, הוא אומר, רק אם רע לי אני אבוא. אבל זה טיפש. למה זה טיפש? כי מה האמת? ברור שרע לו. איך אני יודע שברור שרע לו? כי הוא חושב שיכול להיות לו יותר טוב. אתה אומר, תגיד לי, יכול להיות לך יותר טוב? כן. אז רע לך. לא טוב לך. אבל אלא מה? אלא מה? שהחכם אומר, אני יכול לשדרג את עצמי, אני לא צריך כאילו להיות גוסס ולראות שעוד יהיה לי כוח להגיע, ואז אני אגיד חבל שלא באתי קודם וזה. יש אנשים שדואגים לעצמם והם שומרים על המשקל, גם לא כשהם גוססים. בכל מקרה, אני מעביר אותם מסר. הבריא, לפעמים הוא דווקא יגיע לרופא, כי הוא לא מפחד להודות שהוא חולה, כי יש לו עדיין כוח להגיע לרופא, כי יש לו אומץ להגיע לרופא, וכי הוא לא רוצה להיות חולה יותר, וכי הוא רוצה להיות יותר בריא. לעומת זאת, לפעמים בן אדם שלא מגיע לרופא, זה לא מעיד על זה שהוא בריא. זה מעיד על זה או שהוא חולה גוסס, או שהוא רוצה להגיע לרופא והוא לא יכול, לא שהוא מפחד לשמוע את האמת, וכו' וכו' וכו'. מה אתה אומר? בכל שאלה שאלה? כן. השאלה היא, נגיד, האם יכולה להיות תופעה כזאת? יכולה להיות תופעה כזאת, דרך אגב. תלוי, מצד השכל או באופן כללי? לא, לפי מה שאנחנו מדברים כרגע. אוקיי. התופעה נדבר עליה, נגיד בן אדם בתחום, בנקוד, בעניין מסוים, היה בריא נגיד. הוא הרגיש שהוא בריא נגיד. הוא הרגיש שהוא בריא. היה מרגיש לפני שהוא בא נגיד לפתח את עצמו. אבל זה לא אמת. כי אם הוא מרגיש באמת שהוא בריא, הוא לא מגיע. לא, אבל מה האמת? אל תעשה מניפולציה. כן, אני רוצה לשאול את השאלה. כן. בתחום מסוים נגיד, בנקודה מסוימת נגיד לפני זה. נסה לעשות על המניפולציה. לא. בסדר. אני לא הסברתי, אני לא הסברתי את השאלה שלי. אוקיי. נגיד בתחום מסוים, לפני זה, הוא לא היה, הוא לא הרגיש שהוא חולה. בסדר? לא רמת את התפקוד שלו. עכשיו, כשהוא רצה לשדרג את עצמו נגיד, עכשיו בדיוק, כשהוא התחיל לשדרג את עצמו, פתאום דברים שלפני זה, כאילו, היו בריאים אצלו, אז פחות בריא בהם. השאלה אם יכולה להיות תופעה כזאת, מה הקשר לתופעה? לא יכולה להיות תופעה כזאת. סתם עוד פעם, תלוי מאיזה היבט, בתפיסה הסובייקטיבית שלו יכולה להיות תופעה כזאת, מצד האמת לא יכולה להיות תופעה כזאת. מצד האמת לא יכולה להיות תופעה כזאת. אם אתה בריא, גם אם תלך לרופא אתה תישאר בריא. אלא אם כן, יש לך מחלה בכוח ולא בפועל. עכשיו, מחלה מודחקת. אז אתה הולך לרופא, הוא אומר לך, תקשיב, אתה יודע שיש לך פה עוד מחלה לפתור, נכון? אז אתה אומר, אה, עכשיו אני חולה. לא, אתה היית חולה גם קודם. אתה מבין? כן, כן. יש לזה עוד עומק, זה כמו נגיד בן אדם שיש לו איזה משהו מודחק, ואז נגיד הוא לומד, פתאום זה מתפרץ. ואז הוא אומר, אין, זה גרם לי, זה לא גרם, אתה היית ככה כבר קודם, זה תלוי בך, אם היית מישהו אחר, אם לא הייתה לך את הנטייה הזאת, זה לא בגלל זה, זה למרות שלמדת זה קרה לך, לא בגלל שלמדת, בצורך העניין. טוב. אולי יש עוד דברים שלא צריכים לצאת. כן, אבל מצד שני, תראי, מצד האמת, שום דבר לא צריך לצאת. אבל מה האמת? שבן אדם לא מוכן לקבל את זה, אומר, לא, אני רוצה לפני, רוצה להתקדם. אם בן אדם היה אומר מראש, אני מקבל את המציאות איכשהי, שום דבר לא צריך לטפל בו, הכל בסדר, בטור. אבל בן אדם לא מוכן לקבל את המציאות איכשהי, מפה מתחיל הבעיה. הבן אדם לא מוכן לקבל את המציאות איכשהי, הולך לטפל, ואז הוא אומר, אה, עכשיו גיליתי שאני חולה. אבל גם קודם היית חולה, היית בריא, למה באת לטיפול בכלל? מה, את לא מסכימה? לא יודע, אני מנסה לחשוב מה זה בן אדם לא מקבל את המציאות כפי שיש באמת בן אדם שמקבל את המציאות כפי שיש. אני חושב שלא, ולכן שלא ישחק אותה שהוא בריא. אני חושב שכולם חולים, כי אף אחד לא משהו. אני מסכים איתך, אבל יש כאלה שמשחקים אותה בריאים, והם אלה לא באים לרופא. זה בדיוק מה שאני מנסה להגיד, שהחולים הקשים,
שהם מעמידים פנים שהם בריאים, הם לא באים לרופא, הם אומרים, פתאום אני בריא, מה איך אתה בריא? תראה איך אתה חי. זה כאילו נוגע בנקודה ש... אני חושבת שאנחנו בנקודה מאוד מאוד מסוימת. אבל אולי יש מין מנגנון של הכחשה שצריך להיות. גם אני חושב שצריך להיות מנגנון של הכחשה. אני חושב שבן אדם צריך להתכחש לכל הבעיות שלו. כל פעם שיש לו בעיה להתכחש. זה מה שאני חושב. אני מלמד אותך להתכחש לבעיות. כל פעם שיש בעיה תתכחש, תסתכל על ההפך. זה סוג של הכחשה, תסתכל על ההפך. ברור, אבל השאלה אם תצליח להתכחש. סתם, תסתכל על האמת. סתם, זה לא משנה מה שאני מנסה להגיד, עד רבה. אבל האנשים באמת, מישהו מצליח להתכחש לבעיות שלו. כל מה שהמסר זה להודות שיש לך בעיה, זה אפילו התקדמות. להגיד רע לי, זה התקדמות. ולא בכך, כשאני אומר טוב לי, טוב לי, טוב לי, אתה אומר זה שקוע מאחור, הוא עדיין מפחד להיות במצב של זבל. נגיד שבן אומר איזה מאושר אני, והוא מספר נגיד על דברים טובים שקרו לו, אתה רואה את הפחד, אתה קולט את, כאילו אם אתה חכם, אתה קולט את הפחד בעיניים שלו, אתה אומר, אתה איך הוא מפחד לי פה לצד השני. עכשיו, מי יכול להגיד איזה מאושר אני? מי שאומר, וואו, איזה שבוע רע לי וזה, ולא אכפת לי. אז הוא, או אני טוב מאוד אפילו שזה ככה, או מבחינתי שישאר ככה. הוא טוב לו. אבל אם בן אדם אומר, איזה שבוע טוב היה לי, והוא מספר כזה דברים טובים קרו לו וזה וזה, קולטים את הפחד שלו בעיניים, הוא כאילו מפחד ליפול, הוא מפחד ליפול לדיכאון, מפחד ליפול לזה, מפחד ליפול לשם. לעומת אותה, לכן זה הכל הפוך. זה הכל הפוך. בן אדם חושב שהמטרה זה להרגיש טוב. עכשיו, אתה תדע שאתה מאושר, מתי? בשביל שצריך להגדיר, נניח. אחת הדרכים לדעת שאתה מאושר זה ביום שאתה תרגיש רע, ואתה תדע שאתה יכול לפתור את זה, ושאם תפתור את זה לא יהיה חסר לך שום דבר, ושבכל זאת תבחר לא לפתור את זה. ושמת לב מה אמרתי? מה אמרתי? אני תחזור אחרי מה שאמרתי. אתה עושה אחרי מה שאמרת? כן, תפספס משהו במבנה. ביום שתרגיש רע, ותהיה לך אופציה לפתור את זה, ותבחר לא לפתור. לא אמרתי את זה. לא תבחר כן לפתור. לא אמרתי את זה. אני בכוונה הוספתי עוד משפט, אני בכוונה הוספתי עוד משהו, והוספתי אותו כי חשבתי שזה מה שאתה תשמע, ואני הוספתי עוד משהו. מה הוספתי? מי שם לב מה אני הוספתי? אמרתי, ביום שיהיה לך רע, עכשיו הוא אמר, ואתה תבחר לא לפתור את זה. אבל אמרתי עוד משהו באמצע. נכון. רגע. נכון? כן. אני בכוונה אמרתי את זה, מה, אתה סתם הוספתי למשפט? היה עוד תוספת שיש לה משנת המשמעות. עכשיו באתי את הריקוי. לא, זה כאילו התבלבטתי. בן אדם יכול לדעת שמאושר ביום, נגיד זאת פעם אולי מישהו יתפוס, בן אדם יכול לדעת שמאושר ביום שיהיה לו רע, ושהוא ידע שהוא יכול לפתור את זה, ושאם הוא יפתור את זה לא יהיה חסר לו שום דבר, אף על פי כן הוא יבחר לו לפתור את זה. אתה הוספת את המשפט עכשיו. לא הוספתי אותו עכשיו, הוספתי אותו בקודם. לחיסרון, הוא עדיין יבחר לא לפתור את זה. לא אמרתי את זה. רגע, למה לא אמרת את זה? כי לא אמרתי, זה אמרת משהו אחר. לא אמרתי שיש לו אופציה בלי חיסרון, והוא בוחר לשם בחיסרון. לא, יש לו אופציה למלא את החיסרון. לא, יש לו אופציה לצאת משם. זה לא מהות, זה לא מספיק טוב. יש הרבה אנשים שהם יכולים לפתור לעצמם את הבעיה, הם בוחרים לא לפתור את הבעיה, אבל זה לא סימן שהם מאושרים. למה? כי הסיבה שהם לא פותרים את הבעיה, זה לא בגלל שהם באמת רוצים את הבעיה, הם פשוט מפחדים שאם יפתרו את הבעיה, זה ייצור בעיה אחרת. נגיד לדוגמה, נגיד שרע לו משהו, והוא יכול לפתור את זה, והוא לא פותר את זה, לא בגלל שהוא באמת נהנה להרגיש רע, אלא בגלל שהוא מפחד שאם נגיד הוא יפתור את זה, אז ישעמם לו, אז הוא להרגיש טוב, אז וכו' וכו'. כנראה יש לו בעיות יותר גדולות. תהיתי? כן. תתרכז. לכן אני הוספתי משפט, שבאדם יש לו בעיה, ושהוא יודע שהוא יכול לפתור את זה, שים לי עכשיו למשפט, ושאם הוא יפתור את זה, לא יהיה חסר לו כלום, ואף על פי כן הוא בוחר לא לפתור את זה. זה האחידות של הדבר. מה אתה מבין? אתה הבנת את האחידות? זאת אומרת שהוא לא פתר את זה, לא בגלל... לא בגלל שהוא אומר, טוב, אם אני אפתור את זה, מה היתרונות שיש לי בלא לפתור את זה? לא, לא, אין שום יתרונות בלא לפתור את זה. אם אתה לא תפתור את זה, יהיה לך מושלם. ובכל זאת אתה לא פותר את זה. אם תפתור את זה, יהיה לך מושלם. כן, אם תפתור את זה, יהיה לך מושלם. ובכל זאת אתה לא פותר את זה, כי אז ורק אז, זה מראה שזה באמת מושלם עבורך. מה אתה מבין?
בפשט ש... לא, תסביר, איך אתה יודע שאתה מאושר? אתה תגיד, וואלה, אני מאושר. אתה יודע שאתה מאושר, ש... לא תרצה לשנות את המצב שבו רע לך, למרות ש... למרות ש... אתה יכול. לא נכון, מה יש לך? למרות שאתה יכול לפתור את זה, אתה יכול... לא נכון, אבל זה... שלא חסר לך כלום. וקצת תסבך מה שאמרת. אתה צריך להסתכל עמוק עמוק. יש מצבים בחיים שרע לך, ואתה לא פותר את זה, לא בגלל שאתה באמת רוצה את הרע, אלא בגלל שאתה אומר, טוב, יוצא לי מזה משהו טוב אחר כך. נגיד שאתה רב עם מישהי, ואתה אומר, אני לא אפתור את זה, בגלל שאחר כך אנחנו נתפס, יהיה לנו יותר טוב. לא, לא. אני יכול להתפס, כאילו, לא אפספס כלום, אני לא אפספס כלום, ובכל זאת אני רוצה להישאר ברע. אתה רוצה לתת דוגמה נגיד? אבל אז זה קל, ברגע שאתה יודע שיש לך את האופציה, אז זה קל. תראי לעצמך שיש מצב, תראי לעצמך שיש מצב, שאת קמה בבוקר ומשהו מכעיס אותך, ואת יודעת שאם תעשי משהו מסוים, תעשי משהו ותחשבי משהו, זה לא יכעיס אותך. את בכל זאת לא הולכת לעשות את זה, את אומרת, לא כמה אכפה לי, שאני חס, לא משנה, בסדר, גם אותו מאוד שאני כועסת. למרות שאת יכולה לפתור את זה, ויהיה מושלם אם תפתרי את זה. לא בקטע של, טוב, אני לא אפתור את זה... מה פועלת אבל? למה? שזה מראה שבאמת אתה אוהב את המציאות. זה הסימן שאתה באמת מאושר, זה מראה שאתה לא מפחד מהרע. אני בא להגיד שזה הפוך, הרי איך זה קשור? זה בדיוק הפוך, למה? כי הבן אדם רגיל לחשוב, שהבריא לא הולך לרופא, והחולה הולך לרופא. ואני אמרתי הפוך, אם אתה לא מוכן להודות שיש לך מחלה, אתה חולה, אתה לא הולך לרופא. אם אתה מוכן להודות שיש לך מחלה, אז אתה בריא, אתה הולך לרופא. כאילו, עוד פעם, להודות שיש לך מחלה זה חלק מההתרפאות. למה? כי היכולת להגיד רע לי, זה חלק מהטיפול. להגיד רע לי, אני שונא את עצמי, אני שונא את החיים, שונא את המציאות, ועדיין להישאר שפוי, זה הטיפול. כאילו, נגיד, היכולת שלך... אני אגיד יותר מזה, והיכולת להגיד אני שונא את המציאות והכל ולא לרצות יותר להיות קיים ולא לדעת כלום, זה גם הטיפול. זה גם טיפול. לא לברוח מהרע, לא לברוח ממנו, לא לברוח מהתחושות הרעות. מה שבאתי להגיד, שהאינדיקציה, אחת האינדיקציות, נניח, לזה שאתה מאושר, זה שכשרע לך, אתה יכול לפתור את זה, ואתה יודע שאם תפתור את זה יהיה מושלם, ולא יהיה חסר, ולא יקרה שום נזק ושום צרה, ושום דבר טוב לא יחסר ממך בגלל שפתרת את זה, אף על פי כן, אתה בוחר לא לפתור את זה. אבל עדיין יש את הנטייה הזאת כל הזמן לרצות להפתור. למי יש את הנטייה הזאת?